טוב, תשמעו את הסיפור הבא. צעירה בת 27 הורשעה היום בבית המשפט השלום בתל אביב בכך שהעלילה על נער בן 16 שהוא אנס אותה. היא נידונה למאסר על תנאי ופיצויים לנער בסך 5,000 שקלים. היא הודתה שהיא בדתה את הסיפור הזה מליבה, מכיוון שחששה מתגובתם של ההורים שלה אחרי שאיבדה את מכשיר הטלפון הנייד שלה. הפרקליטות הגיעה איתה להסדר טיעון, במסגרתו נגזר עליה אותו עונש על תנאי. עורכת הדין טלי גוטליב, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב, איך אנחנו בהרתעה? אנחנו מצוינים, נכון? מצוינים בהרתעה. זאת אומרת, את יושבת היום בבית המשפט ושומעת את הסיפור הזה, זה לא תיק שעסקת. לא, זה לא תיק שלי, אני יושבת בבית משפט, מחכה לתיק שלי, שומעת את גזר הדין, מקבלת צמרמורת בכל הגוף. מדוע? מדוע? כי אני מייצגת בתיקים כאלה רבים, אתה בעצמך ראיינת אותי, ומי שעוקב אחרי יודע, אנחנו טוענים את זה מעל כל במה, ומנסים להעלות את המודעות הציבורית. על בסיס יומיומי, אני מייצגת אנשים שטוענים שמעלילים עליהם עלילות זדון מכל מיני סיבות ושיקולים, אז אומרים שזה אני מרננת ושאני מדברת, גם אתה, אני שוברת לך פה את האג'נדה שלך, אדון אמיר הנכבד. תחשוב שקטין בן 16 היה עצור בתיק הזה, ואבא שלו נחקר, ומסתפקים בלתת להגברת הנכבדה הזו, מאסר על תנאי, אז איך אנחנו בהרתעה, שאלתי. אבל כמה תיקים כאלה של תלונת שווא למעשה? בוא תראה, שים אותי, אני רוצה להסביר לך משהו. ארגוני אנשים מרננים סיסמאות, לעוסות, ויש להם את כל הרק... ארגוני אנשים, אני שואל אותך לגבי תלונות שווא. גם אתה טועה, אני אסביר לך למה, גם אתה טועה, אמיר, ואני אומרת את זה באמת בכבוד הראוי. שים אותי באוניברסיטה, כך אנשים שיבדקו את האג'נדה שלי, ואת מה שאני אומרת לך על בסיס שטח של 18 שנות עריכת דין, וייצוג של למעלה מ-5,000 אנשים. תן לי לעשות לך סטטיסטיקות, אני אצר לך איזה תוצאה שאתה רוצה. אבל מה שאני אומרת מעל כל במה, שתופעת תלונות השווא היא תופעה בזויה, שיש לנו חובה כציבור להוקיע אותה ולהילחם בה, ולא להגיד שזה הקיצון שבקיצון ושזה לא קורה. זה קורה, זה קורה מתחת לאף שלנו. עד שזה לא יקרה חלילה לך, או לקרוב שלך, לא תבין כמה שהתופעה הזו... אבל אני שואל, אם המימדים של התופעה הזו הם כאלה גדולים, וכאלה מזעזעים ביחס לתלונות על הטרדה מינית שהם אירועים שקרו. טוב, דעתי על תלונות על הטרדות מיניות אני אומרת מעל כל במה, וגם פה אני אשיב ואני אגיד לך, גם בעניין הזה, לא פעם, לא פעמיים, אני בעצמי יוצרת הסכמי דמי שתיקה עם אנשים בעלי כיס עמוק שפוגשים סוחטת או סוחט בכל מיני סיטואציות. אז אני לא נכנסת לזה כי לא זה הוויכוח. הוויכוח הוא כזה. אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו, כציבור, את החובה שלנו לדאוג לשמם הטוב של אזרחינו. בראש ובראשונה, לכל הפחות, בואו ניישב איזשהו מטרה שבה אדם שחשוד בפלילים, בעבירות המגונות הללו של עבירות בין, יאסור שמו לפרסום עד להגשת כתב אישום לפחות. לפחות שלא יעשו עליו שיימינג בכל במה, כי מתלוננת שמה אסור לפרסום לנצח. מה זה שיימינג? אבל אם זה בן אדם שבאמת עשה את הדברים, לא צריך להזהיר את הסביבה הקרובה שלו, אולי יש עוד קורבנות שישמעו ויבואו להתלונן. ואם אני אתאם כלפיך, שאדוני, הטרדת אותי מינית, ואתה אדם מאוד ידוע ואף מוכשר מאוד, ויש עניין לפרסם אודותיך ולהזהיר מפניך, זה סיבה מספיקה בעיניך המילה שלי, או שקודם נביא את זה לפתחו של בית משפט, בית משפט יכריע אם אני דוברת אמת, או שאתה לגמרי דובר אמת. במקום הזה, במקום הזה, כדי לכבד את חזקת החפות, לפחות בשלב הזה כשאתה טוען לחפותך, ומה לעשות שהעבודה שלי מייצרת, שלי ושל דומי, זיקויים בתיקים לא פשוטים. בסדר? וזה לא רק בגלל שאנחנו מוכשרים, זה בגלל שיש אמת ושקר, והאמת היא ניצחת. אמנם מאוד קשה להגיע לחקר האמת, אבל אנחנו עושים את זה. ולכן אני מזכירה פה, והתיק הזה הוא תיק מבהיל. קודם כל כי הוא מאשר, שחור על גבי לבן, אישה, בגירה, שניצלה את מגדרה, והלכה למשטרת ישראל, שחקרה חקירה בוטה, קטין בן 16, שהיה עצור בכלא אופק, אימת כל קטין. כן. איך אפשר לחפר על זה בכלל? אז אנחנו מתחשבים בנסיבות האישיות שלה, במקרים כאלה, נסיבות אישיות של משקרת ושל בודה, צריכים לסגת אל מול העיקרון של שליחת מסר, שאנחנו לא נהיה סלחנים לתלונת שווא. נקודה. עורכת הדין טלי גוטליב, תודה רבה. תודה לך. היה מעניין, כרגיל. לילה טוב. לילה טוב.